אחת קשה קצת. שאלה קריטית בדידי נפשות נשאלה על ידי רופא יהודי בכיר המשמש כראש מחלקה לטיפול נמרץ בבית חולים גדול ביוהנסבורג שבדרום אפריקה. מכונת אחיה חדישה ומשוכללת הובאה אל בית חולים בו שירת הרופא, אשר באמצעותה ניתן להציל חיי אדם ואף להאריך את חייהם של חולים חשוכי או חסוכי חסוכי מרפא. דעקץ, אמר הבעיה, כן, צרה שהביקוש לטיפול במכונה הזאת גבוה מאוד, ומאחר שלרשות הנהלת בית החולים לא עמד תקציב לרכישת מכונה נוספת, הורתה ההנהלה לצוות הרפואי שלא לחבר חולים סופנים, חולים שאיבריהם הפנימיים נרכבו, הם בגדר טרפה, מי שלא יודע, כן? שכבר בפנים הכל, כן? חייהם זה נקרא חיי שעה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה? מה זאת אומרת? מה זה? יש מרוב חולי. כן, רגע, רגע, רגע. כשאני מתייחס לטרפה זה לאוכל, לא מתייחס ל... לא, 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 יש גם טרפה בן אדם, חולים שאיבריהם הפנימיים נרכבו, הם נקרא בהלכה בגדר טרפה, רק שתדעו. איך? כן. אין לו תקנה. נכון, הוא לא יכול, נכון? כן, חצי מת, כן, נכון. למכונה, אז אומרים, חולים סופנים, לא לחבר למכונה החדישה, כי אם חולים שהטיפול במכונה המשוכללת, עשויה להבריאם, לחיי העולם. זאת אומרת, אם זה היה בית חולים, שכולם שם רבנים, ודאי שאומרים לך שחלילה. למה? כי מספיק שיגיד שמוע ישראל פעם אחת, שווה לנו. נכון. פה אנחנו מדברים על גוי. איך אמרנו גוי? ברוך שלא עשני? גוי, כן. יפה. הטעם לתקנת ההנהלה הוא שהיות ומדי יום ביומו מגיעים לבית חולים חולים שניתן להבריאם על ידי שימוש במכונה, אבל שתפיסת המכונה על ידי חולים סופניים עלולה לגרום למותם של אלו שאינם ברי הצלה. הסיבה היא סיבה, איך אומרים? הגיונית, נכונה, כאילו. הרופא היהודי טוען כי לאור ההנחיות אלו, אכן ניסו יהודים רבים, אך ליבו נוקפו שם הנוהג שלא כדין, כאשר נמנעים מלחבר חולים סופנים אל מכונות האחייה, למרות שבאותה שעה אין לפנינו חולה אחר. יש עכשיו זמן, כן, יום אחד, יומיים, אפשר לחבר אותו, עוד קצת, לתת לו עוד... פה במקום הזה זה לא בסדר. רגע, ואתה נפש הרופא בשאלתו. האם מותר לי, או צריך אני לציית לתקנת בית החולים, או שמה אין לי רשות לחשב חשבונו של עולם, אלא אליי לחבר למכונה כל חולה, גם סופני, בכדי להאריך את חייו, השם אותו ורחם חולה עמו ישראל. השאלה פה יותר, אני שכיר, כן, אני שכיר. אני צריך לעשות מה שאומרים לי, אמת או לא? לעשות נגד ההלכה או לא נגד ההלכה? נגד בית החולים, אם יש תנאי למכונה שלא מחברים אליה עדיין את החולים שיכולים להבריא והיא עומדת משותקת, חובה עליו לבוא ולעמוד כדי לתת גם את הטיפול לחולים הסופניים, אבל בתנאי שהמכונה בהמתנה, כלומר שהיא לא משרתת חולה אחר שיכול להינצל. אם יגיע באמת חולה, לא, אז ינתק בזמן שהוא יבוא. הניתוק זה הרבה יותר חמור מלא חולה. הניתוק נגמר, אחרי הניתוק נגמר. ניתוק זה בידיים. לא, אתה מדבר, אם אני מראה, אם אני שם אותה כסופני, אז אני שם אותו עד שהוא ממשוך. עד שהוא ממשוך. אז אתה רוצה את המכונה עומד. או שיכול להיות גם, מדברים פה על מכונה שיכולה להאריך את, אם הוא מקבל טיפול, אבל לא עד מותו, אלא לקבל טיפול מדי פעם. הוא אומר, שומע, הוא אומר בית חולים נתנו, להוראות, שומע? נתנו להוראות, נגמר הסיפור. מה פתאום? אתה אומר מה פתאום? זאת אומרת, אני יכול לך תגנוך? לא, אתה לא בונה, יש הלכה. הלכה שלנו זה מעל ומעבר. בוא נראה מה פסוק הרב לישיב, הצדיק, תשמעו אותו. לא מחייב, יעד יום מוכר. נראה כי יש להציל את החולה המוטל לפנינו ממש. אף שנצילה הוא רק לחיי שעה. משום שעליו נצטווינו במצוות והשבות הלא. לרבות השבת גופו, כמובן בסנהדרין עין ג', ואותם חולים העתידים לבוא, לא נתחייבנו עדיין בהצלתם.
ואם כן, מדוע נדחה מצוות שלפנינו ונשאיר את המכונה הפנויה? הם אומרים, חולים סופנים, לא לגוע בהם. יש מכונה פנויה, אין מכונה פנויה, לא נוגעים. אומר לך, לא. עכשיו אין לך חולה שהוא לא זה. למה שנציל חולים סופנים? זה השאלה שלנו בעצם. אז רגע, נראה. עבור מצווה שלא נצטווינו, ואף שהמצווה העתידית גדולה יותר, אין עושים מסחר במצוות. הוא הביא כל מיני ראיות, כן? הוא הביא פה כל מיני ראיות, לא נכנס לזה. מי זה הוא? הרב אלישיב. כל מיני פוסקים, לא נכנס לזה, זה ארוך. הגאון בעל הציצה אליעזר, וזה הסיכום שלנו, הכריע שאויל ואין יום שלא מובאים לבית החולים יהודים שניתן להצילם באמצעות מכונת ההחייה לחיי עולם, יש להשאיר מלכתחילה את המכונה פנויה עבור הצלתם. לדעת המורה רבנו שליט"א, שאם לפנינו רק החולה שחייב חיי שעה, יש להם לחברו אל המכונה, למרות שיום יום באים חולים שניתן להחיותם לחיי עולם, ואם ייתנו לזה לא יוכלו להצילם, אין לי טעם להצילו גם כשמנוגד דבר להחלטת הנהל בית חולים. זה אומר, מחלוקת. ציצל איזה אומר, מכונה פנויה. מה יותר שווה? אדם שיחיה חיי עולם. דעת הגאון הרב זילברשטיין והרב אלישיב. לא. שמה? לא יודע, לא הסתכלתי אף פעם על העניין הזה. ורופא כל בשר ישלח רפואה שלמה כל עמו ישראל, ויקרא, ומסיר רפואה כל חולי וכל... אתה יודע, דבר אחר. כל מטבע מצרים. איך?